של אבא, יש לנו עובדת שילדה בחודש שמיני, זה בעצם חודש הלידה, ונשאלנו לגבי החלופות של תקופת ההכשרה, אז אנחנו נבדוק 14 חודשים ו-22 חודשים אחורנית, ונראה כמה חודשים העובדת הזאת השלימה. אז ככל שנבדוק 14 חודשים, אנחנו נראה שיש לנו 6 חודשים מתוך 14, אין לנו את החלופה של 10 חודשים מתוך 14, 6 חודשים מתוך 14 מתקיים שהוא מזכה ב-7 שבועות, בואו נבדוק האם 15 מ-22 מתקיים, אולי תהיה זכאית ליותר. אם נספור, אז נראה שיש לנו 6 חודשים כאן, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 חודשים. אז 15 מתוך 22 לא מתקיים במקרה שלנו, ולכן העובדת תהיה זכאית לחופשת לידה למשך 7 שבועות.